אז אמרנו, אז מה זה אותו פרח? תדעו לכם שזה לא עבודה קשה כמו ש... אבל זו עבודה שקורית כרגע במצרים של היום. מה המצרים של היום? מה המצרים של היום? שנתנו לנשים עבודות גברים. ולגברים עבודות נשים. אתם לא רואים את זה ביום יום שלכם? אישה אסור שתצא לעבודה. נקודה. זאת אומרת, העבודה שלה, ש... מה זה עבודת נשים ועבודת גברים? אישה, מבחינת הרעיון, כל מה שהיום לומדים, אתה שולח את הבת שלך, או אישה הלכה, עשתה תואר. הסברים שהיא עשתה תואר, היא עשתה תואר של גויים. זאת אומרת, היא הולכת בהפך מהתורה. זאת אומרת, אז תגיד, היא למדה מקצוע. אז אני יכול להגיד לכם שמבחינה רעיונית, כל מה שעושים היום בעבודת נשים ועבודת גברים, היה ניתן לעשות בין נשים לנשים ובין גברים לגברים, בלי להרבב בין השניים. אבל זה כבר יצא מהתפיסה, כי התפיסה בעצם עברה למצב שפה אישה היא כמו גבר. עכשיו, גבר שנשוי לאישה שהיא גבר, או אישה שנשואה לגבר שהוא אישה, אין מצב שהם יחזיקו את החיים שלהם. וזה בדיוק מה שקורה פה, בשביל זה כל בית שני פה מתפרק. באיזה ילדים יצאו לבתים המפורקים האלה? בשביל להתגרש, או בשביל להבין מה זה נישואים, חייבים ללמוד את כל המסכתות האלה, מה תפקיד האישה ומה תפקיד האיש. זאת אומרת, את לא צריכה להיות עם תואר שמיני ולא דוקטור, ולא לצאת לכנסים בחול, ולהשאיר את בעלך, והוא לא צריך לנסוע לאן שהוא נוסע. זה לא עובד כך. פה קלקלו פה את הכל. כתוב שלבן ביקש לעקור את הכל. העקירה של הכל היא קודם כל לעקור את הדעת. ברגע ש... רחל, בני רחל ובני לאה, שאתם בנות מלך, אתם מלכת אסתר, האישה היא מלכה, והיא יכולה להיות מלכה בקוף ובחף, או שהיא מלכה מלשון מלכות, או מלכה מלשון מלכות. ומה שאנחנו רואים היום, שזה מלכות, לצערנו לפחות בחצי או לפי הסטטיסטיקות. אז עכשיו שאנחנו מבינים איפה התיקון של אותה מצרים, זאת אומרת שהעבודה בפרח, זאת אומרת, שם צריך לבוא התיקון, שקודם כל אישה תחזור מהר מאוד להיות אישה, וגבר יחזור מהר מאוד להיות גבר. כי כתוב בלדתם את עבריות, ראיתם על האבניים, אם בנו ועמיתן אותו. זאת אומרת, מה הרעיון של להעמית את הבן? אז מה הוא רוצה, שכולם יהיו נשים? כן, זה בדיוק מה שהוא עשה. שהגברים יהיו נשים. זה קורה היום. לא להתבלבל. עכשיו, אתם רואים גם שהרבה גברים, שאתם מתקלים איתם לפחות במגזר החילוני, מדברים בסגנון של אישה. אתה רואה גבר שמדבר כמו נקבה. נסו את זה ותראו. עכשיו, זאת אומרת, אז עכשיו גם לא נותנים לך להיות גבר, זאת אומרת, אתה רוצה להיות גבר, זאת אומרת, גבר זה לא אחד עם שרירים ולא אחד...